היי חברים, מה שלומכם? אילן, שנות תבור, פחם תבור. אני רוצה לעשות ניסוי כרגע על כמה סוגי פחם, לראות בעירה שלהם, לראות בעירה, לראות משך בעירה, לראות פירורים, לראות בכלל איך בכלל הפחם בוער, הצבע של הבעירה שלו, משך הזמן, פירורים, אפר, פיח, הכל. לכן לקחתי פחם שנקרא פחם מעץ מנגל למנגל של חברת איגל. אני יודע שזה יבואן פה בצפון. לקחתי פחם מהשופרסל, פחם תבור של הדרים, אפשר לראות אותו כאן. זה פחם של גזורן של תבור, זה שילוב של סינדיאן, שזה עץ אלון למעשה, אבל הוא עובר תהליכים נוספים. בראש ובראשונה סינון כפול, כדי שכל הפירורים הקטנים, כמו שאפשר לראות את זה גם בפחם של שופרסל, לא יהיו, כי פירורים קטנים מתפוררים מאוד מאוד מהר ויוצר שינוי טמפרטורה חזקים ומהירים בזמן קרוב יחסית, בזמן קצר יחסית. פה אנחנו רואים בעצם בפחם עץ למנגל, פה אנחנו רואים של איגל, נכון, איגל, פה אנחנו רואים בעצם שילוב של כמה דברים. זה אומר שהוא עשו סינון מאוד מאוד ראשוני של כל האפר והפירורים. עדיין אנחנו רואים חתיכות גדולות, אנחנו רואים חתיכות קטנות ביחד, שילובים. פחם מבחינת האיכות והגודל, אנחנו רואים שהפחם של השופרסל במבט ראשוני זה באמת הפירורים של הפירורים. קשה לי אפילו לסדר אותם בתור מגדל. בעדרים החתיכות הן גדולות, יפות, אפשר לסדר אותם מאוד מאוד יפה גם כן בצורת מגדל. שימו לב מה זה כמות של חצי קילו, שלא רואים נפח כל כך גדול, אבל באמת רואים היחס משקל לנפח הוא יחסית גדול פה בעדרים. פה רואים איזו ערימה גדולה בשביל לקבל את החצי קילו, זה של השופרסל, טיפה יותר קטנה, שזה גם מעיד אולי יותר צפיפות של הפחם של העץ למנגל של איגל. אחי, אני רואה מבחינת העץ אלון, הסינדיאן, פה אנחנו רואים לגמרי, אנחנו רואים בעצם את הערימה הכי קטנה שיש. זה מעיד אולי הצפיפות הכי גדולה שיש של הפחם, משקל חלקי נפח מהכי גבוה. וזהו, עכשיו אני אעביר את הכל ואנחנו נראה את המבחן הבעירה, מה שנקרא, ונראה איך זה עומד. יצאנו לדרך, מתחיל להבעיר אותה מלמטה. השעה כרגע 6 בערב, ויאללה, בוא נראה מה יהיה איתם. שעה ראשונה, שעה 0 מבחינתנו, התחלת עבודה. אהלן, טוב, אנחנו חצי שעה בדיוק אחרי ההדלקה. הדלקה בקטנה מה שנקרא, לא בצורה אינטנסיבית. היה לי מאוד חשוב לראות גם איך הם נדלקים. מן הסתם הפחם שיש לו גם חתיכות קטנות נדלק מאוד מהר, וככה אנחנו רואים גם את הפחם עץ, כרגע נפל השקית, וגם הפחם של שופרסל. אנחנו רואים שהוא נדלק מאוד מאוד מהר יחסית, כבר בוער כמעט במלוא עוזו. יש איזה מבחן שאוהבים לעשות, שאני אוהב לעשות. אני מבחינתי פחם מגיע הטמפרטורה הנכונה אחרי שאני שם את היד ככה, ואני יכול להחזיק מקסימום 2 שניות, 2 שניות, ואז מבחינתי החום מספיק גבוה. גם פה וגם בפחם של שופרסל אני כבר יכול לעשות ככה, אני רואה 2 שניות זה מספיק לי. מבחינת החום הוא חום סביר, אני לא רואה איזה משהו קיצוני כאילו מבחינת החום. העדרים, בגלל שהחתיכות מאוד עבות, הוא עדיין לא נדלק, למרות יש לו איזה 4 שניות ככה להדליק, למרות שימו לב כמה הוא בקושי בוער, ובאמת הוא נותן חום יחסית מאוד גבוה. האלון נדלק יותר, אנחנו רואים גם מבחינת החום הוא נותן חום יפה מאוד, יש לו עוד הרבה מה להידלק.
אפשר לראות יש לו בהחלט עוד הרבה מה לדלק, כנ"ל לגבי העדרים. וכבר הם נותנים חום יחסית גבוה. מבחינת עשן אנחנו רואים יחסית סביר, אנחנו רואים שהאיגל נותן יחסית קצת יותר עשן מאחרים. אני כבר יכול להגיד שהפחם של השופרסל הוא מתפורר מאוד מאוד מהר. אני לא חושב שהוא יחזיק עוד חצי שעה, בטח לא ברמה הזאת. זהו, העדרים אני מאמין שאחרי חצי שעה הוא כבר יראה דלוק לגמרי, החום יהיה הרבה יותר גבוה, וכנ"ל לגבי האלון. כבר אני יכול להעיד שגם מבחינת הרעשים אין לו לחות גבוהה, אני לא רואה פה ניצוצות ואני לא רואה פה כל מיני גיצים כאלה שיוצאים, כי זה בעצם תוצאה של נוזלים ולחות בתוך הפחם. מהשופרסל אני שומע קצת רעשים כאלה, וזה אומר שיש לו טיפונת יותר לחות בפנים. אבל שוב, הוא נדלק הכי מהר, השופרסל, גם בגלל הסיבה שהחתיכות מאוד מאוד קטנות, אז זה ממש קל לא לדלק, הוא לא צריך הרבה חמצן בשביל לדלק. זהו, בואו נחכה עוד חצי שעה ונראה מה יקרה. יאללה, ביי. היי חברים, שעה בדיוק מהבארה. בואו נבחן מה קורה. פחם עץ למנגל, העיגל, שימו לב שיש לו תהליך התפוררות מאוד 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 אינטנסיבי. כמובן החתיכות הגדולות יותר נשארו, אבל החתיכות הקטנות יותר ממש התפוררו. מבחינת החום שלנו קצת ירד, זה טבעי בגלל ההתפוררות. הפחם של השופרסל פחות התפורר, הוא בוער כבר די יפה באופן מלא, אבל עדיין תשימו לב, יש הרבה פירורים, בכל זאת הוא נותן עבודה. בואו נראה מה יהיה הלאה. העדרים שלנו מתחיל לבעור בצורה יותר אינטנסיבית, עדיין לא בעירה מלאה, אבל החום הוא כבר חום מטורף, כלומר הוא נותן חום בלי בכלל לבעור באופן מלא, זה רק אומר כמה הוא גם חסכוני בפחם. כמה אנרגיה, הערך הקלורי שלו מאוד גבוה יחסית לנפח. העץ אלון הוא בכלל עדיין יש לו עוד כוח עתודה, מה שנקרא. החום הוא חום יפה מאוד, חום שעושה את העבודה. בערך 2 שניות אני יכול להחזיק, זה ממש אידיאלי. אבל תשימו לב כמה עוד נשאר לפחם עוד. אתם רואים שהרבה מאוד מהפחם עדיין לא בוער אפילו. מבחינת האפר אני ממש בקושי רואה אפר, זה יפה מאוד. יש פה ושם, אבל זה מאוד מאוד טבעי. לעדרים אנחנו רואים אפר שיש לו, גם זה מאוד טבעי. וזהו, אנחנו נראה מה יקרה עוד חצי שעה נוספת, נראה מה יקרה. ביי בינתיים. היי, אנחנו 1.5 שעה אחרי ההדלקה. אנחנו נתמקד, נוכל לראות העיגל, הפחם עץ למנגל התפורר מאוד, גם הטמפרטורה ירדה בצורה דרמטית. הפחם של השופרסל עדיין נותן חום גבוה, למרות שהוא התפורר מאוד עדיין נותן את החום. שוב, אחרי 1.5 שעה. העדרים נותן חום מטורף, פשוט מטורף, חום מאוד מאוד גבוה, ואפשר לראות שגם עדיין יש לו כוח עתודה לא קטן. רואים את ההתפוררות שלו, אבל שוב יחסית היא מינורית לעומת האחרים. האלון יש לו עוד הרבה יותר כוח עתודה, בקושי התפורר, החום שלו לא כמו של העדרים, אבל חום מצוין, חום אידיאלי. זהו, בואו נראה את ההמשך.
אוקיי, חברים, אנחנו בשעתיים עבודה. זה המצב כרגע. איגל, הפחם העץ למנגל, זה כבר לא חום של מנגל, הוא לא אפקטיבי בכלל, אין פה מה לשחק עם זה. השופרסל, עם מאמץ רציני הוא יכול עדיין קצת לבשל או לצלות דברים. העדרים, מבחינתנו יש עדיין כוח עבודה, הטמפרטורה היא מאוד חמה, עדיין יש לו פה כוח עבודה, עדיין יש פה פחם שלא בוער, נראה טוב לגמרי. זה העדרים שלנו, אנחנו רואים את ההתפוררות שלו גם כן, את האפר, אבל זה מאוד מאוד טבעי יחסית לשעתיים עבודה. ועץ האלון שלנו עדיין דעתי דלוק, בסך הכל חצי מהפחם דלוק, אפילו פחות מזה. החום יפה מאוד, כמו שצריך. בקושי יש אפר, ממש בקושי יש אפר. החום שלו מצוין. הריח, אולי עשיתי פה טעות בבדיקה שלי, כי ריח הכל פה מעורבב, אז קשה לדעת מי יותר מריח טוב. אבל מהניסיון שלי אני יכול להגיד שדווקא העדרים יש להם אולי יתרון מבחינת הריח, נותן קצת יותר טוב. שאר הדברים קצת קשה להגיד, על אחת כמה וכמה שהכל כרגע מעורבב, כל הרוחות ביחד. בכל מקרה זה תמונת מצב אחרי שעתיים שלמים של עבודה. עכשיו, אני חייב לציין שלמנגל לא בהכרח צריכים את השעתיים, אבל כשעושים צלייה איטית, נתחים, אסדו, פיקניה, אנטריקוט, שפונדרה, כל הדברים האלה שמצריכים לפעמים צלייה איטית בסגנון ארגנטינאי, איכות של פחם היא קריטית. היא קריטית מהסיבה הפשוטה שכבר מצב כזה אני כבר לא יכול לעבוד איתו. וזה אומר שאני מפסיק את הצלייה שלי. וזה אומר שאם הייתי בצלייה גבוהה יחסית, זה כבר לא אפקטיבי, זה לא רלוונטי כבר. כל הבשר שלנו יתייבש ולא יהיה מוכן. אז כשאנחנו עושים צלייה איטית, או בטח כשאנחנו עושים, אם זה מהשנה או צלייה גבוהה, כל הדברים האלה מאוד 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 חשוב. פחם, קודם כל בחתיכות גדולות, פחם צפוף, מינימום לחות, מינימום אפר, ופה אנחנו רואים ששני המתמודדים שלנו, של פחם תבור, מככבים, באמת שפו על הזמן ועל האיכות של הבעירה שלהם. אבל אני מניח שבקלות אני יכול להגיע פה איתם לעוד שעה וחצי, שעתיים, די בקלות. וזה משהו שיכול לאפשר להם גם צלייה איטית, גם צלייה גבוהה, גם מהשנה בכמויות גדולות של בשר. יש המון יכולות. ולא לדבר על העובדה שהפחם הזה מוציא פחות אפר ופחות פיח, כי ברגע שיש לחות לפחם, הלחות הזאת מתפרשת בתור פיח וישר שמגיע לבשר. ושוב, קצת קשה לי, אולי בגלל שהבדיקה הזאת היא משותפת, אז היה קשה לי קצת לדעת מי יוציא יותר עשן, מי יוציא יותר פיח, ומה, אם זה היה עשן יותר שחור או פחות שחור. קצת קשה לעשות את הבדיקה הזאת, אבל חד משמעית אפשר לראות את הבעירה שלהם בצורה מאוד מאוד ברורה לעין, מה אפקטיבי יותר, מה פחות, מה יוציא יותר אפר, מה פחות. זהו, זה בדיקה אחרי שעתיים. זהו. היי חברים, 3 שעות בדיוק. המצב הוא כזה. הפחם של עץ המנגל, האיגל, הוא כבר לא חם בכלל, אין פה בכלל מה להשתמש, אין חום בכלל. השופרסל, אני עדיין מרגיש חום, זה לא חום של צלייה, אבל עדיין מרגישים חום, הם פוררו לגמרי. אני
אפילו יכול, רוצה, אבל אני יכול פשוט לגעת ולפורר את זה בכלל. שעתיים זה כבר לא התחום שלהם, רואים שהם מפוררים לגמרי. העדרים, לדעתי כרגע די בשיא, אפשר לראות שכולו כמעט בוער. יש לו גם התפוררות לא קטנה, אבל שוב, אחרי 3 שעות זה כבר, יש פה את האפקט שלו. עדיין לדעתי יש לו לפחות שעה. והאלון שלנו, נראה לי שהוא הולך לנצח בגדול. פשוט לא יאומן, הפחם בוער ובוער ובוער. החום הוא מטורף, החום הוא מצוין לצלייה. עוד פעם, גם אחרי 3 שעות. ההתפוררות שלו מינורית. עדיין נראה שהוא בשיא כוחו, לדעתי זה אפילו לא השיא שלו כרגע מבחינת הבעירה. וזה פשוט מושלם למעשנות ולצלייה גבוהה ואיטית, פשוט מושלם. פחם תבור, זה לא. טוב, אנחנו נעשה בדיקה אחרונה גם אחרי 4 שעות, ונראה את התמונה סופית. חברים, 4 שעות של הדלקה, אלה התוצאות הסופיות. פחם מעץ למנגל, העיגל מת, באמת שכבר מת מזמן, אין אפילו חום, פוגע בו, הכל לא חם בכלל. גם אותו דבר, גם השופרסל, אולי יש פה איזה זקים של חום, אבל כבר גם מת לגמרי. העדרים עדיין חם מאוד, זה עדיין חום של מנגל, לגמרי צלייה. יפה מאוד, מתפורר אמנם, אבל שוב עברו 4 שעות, אז בכלל. והאלון, חום מטורף, כאילו לגמרי זה חום של צלייה, יש לנו אפילו את האפקט של 2 שניות. 4 שעות חברים, יפה מאוד, ורק על 0.5 קילו פחם. פחם תבור, גבירותיי ורבותיי, פחם תבור. סוף הדרך תוצאות מדהימות, מאוד מאוד מרשימות, כאחד שקרניבור לא קטן שעושה גם לא מעט במעשנה ובמנגל וצלייה איטית וגבוהה ובמעשנה, תענוג אמיתי, זה בדיוק מה שכל אחד צריך אצלו בבית. אם זה חובבן או מקצועי, זה מה שצריך. חברים, פחם תבור, תודה רבה לכם, היה לי העונג לעשות את הבדיקה הזו בשבילכם. להתראות ותהנו.